ומתחילים. הכותרות בעיתון ידיעות אחרונות. הכנסת מתפזרת ב-16:00 בשעה 4 אחר הצהריים. ההצבעה הסופית על הבחירות. ישראל ביתנו, השטיקים, הטריקים והתרגילים המצריכים להקמת ממשלה חלופית נכשלו. ובמרכז העמוד, תקיפה ליד דמשק. לאור יום הגיחו אתמול מטוסים בשמי סוריה והפציצו מחסני טילים ליד דמשק. סוריה ניהרה להודיע צה"ל תקף. ישראל בכנסת אמרו חברי כנסת אין זו תקיפת בחירות, אבל גורמים בצה"ל הבהירו פעולות כאלה דורשות תכנון של שבועות. ועוד כאן העמוד הראשי של העיתון ידיעות אחרונות, אמנון אברמוביץ', בוגי פסיק נמכר. ואנחנו עוד נחזור לכך. אלכס פישמן כותב על הבחירה של אסד, וגם לכך עוד נחזור. ויוסי יהושע פעולה הכרחית. עוד פה בעיתון, סופרמן שלי. קיבלתי מתנה אחת כשהכרנו, ומתנה שנייה כשהודיעו לי שהוא חי. אומרת בריאיון לאישה אשתו של שי סימנטוב, המג"ד מגולני שנפצע בעזה. את השיתוק המוחלט הוא כבר הצליח להביא בניגוד לתחזיות, ואפשר לראות אותו על כיסא גלגלים, ומאחוריו את אשתו מחבקת. וגם לכך עוד נחזור, והחלטנו להמשיך לחיות 1.5 שנה אחרי שאיבדה את בנה עידו בתאונה, מיכל צוק, בת 46, כך נראה העמוד הראשי של העיתון ידיעות אחרונות. מעריב השבוע, הצפון מתחמם, צבא סוריה, ישראל תקפה סמוך לדמשק. בתקשורת הערבית דווח כי מטוסים ישראלים שיגרו 10 פצצות לעבר